השנייה, הכל כבוי, מאוורר מכובה, דיודות מכובות, הולכים למפסק ומדליקים. הכל דלוק, רק צריך לאפס, תראה איך זה ממש, הפסת. אוקיי, עד האפס לנו את זה, ואנחנו מתחילים. אחד, אפשר לראות את זה. מעולה. 2, יפה מאוד. 2, 3, אחלה, מצוין. 3, נכון מאוד. 4, מאוד. חבל שזה לא נכבה. 5, כן, מצוין. עכשיו 5 שער ניצחון. 5 שער ניצחון. תראה שגם השער הניצחון עובד בשני. יש היגלה, נכון? שער ניצחון, נורת ניצחון דלקת. זה היה